יכול לדבר על קבולס התואר אחרי שביעס, כמו שאומרים, אסרויגים והרובס אחרי סיקס. אמנם ישיב ימי תשלימן לשביעס, אבל החולים אומרים, מי שלא עשה שחיוני בשביעס, יש ויכוח אם הוא יכול לעשות בתשלימן, תשלימן לקורב, יש שלא אומרים טכנין. אבל האמת היא, כשמדברים על תואר, זה לא נכון, כל יום יהיה בעיניך כחדושים, והפוך. אני אומר סימון המילסה, הדפים של קבולס התוירה, אמנם כך יצא מהסדר של הלוח, מעשה ידי אנוש, אבל בכל זאת, הכלל ישראל לומד את זה, והדפים של קבולס תוירה הם בדיוק למחורת שביעס מתחילים. זאת אומרת, לא להיות תינק הבורייכם בייס הסייפר, שביעס קיבלנו את התוירה, היינו ערים בלילה, ועכשיו חוזרים כתיקנו. כל יום עם הקבלה, שביעס נמשך על כל השנה, שביעס זה מושג של שבועה, מחויבות, קשר. יש וורט מרב חצקל קוז'מירר, תלמיד של הרב מלובלין. הוא אומר, אפילו חרב חד מנחס על צבוע של אודום, על ימנע עצמו מנורחמם. אדם לא התייאש. שואל רב חצקל קוז'מירר, למה נקטו לשון על ימנע עצמו מנורחמם? לא יפסיק לבקש, יתפלל, מה זה על ימנע עצמו מנורחמם? הקדוש ברוך הוא נותן. מה זה לשון על ימנע עצמו מנורחמם? אז הוא אומר, הקדוש ברוך הוא דרך הטוב להיטיב. הרחמים נמצאים, לא צריכים להביא אותם. אדם מתייאש לפעמים, חסר אמונה, חסר ביטחון, הוא סותם, חוסם את הדרך של הרחמים, מונע את עצמו מנורחמם. אומרים לבן אדם, אל תתייאש, אל תמנע עצמו, הרחמים נמצאים, אתה רק צריך לפתוח את הדלת אליהם, לקבל אותם. אני חשבתי על משקל הוורט הזה, אפשר להגיד מה שכתוב בתוספת IDS, הוא מביאה גם. לאוי לא מלימנע אודום עצמו אפילו שהוא אחס מבייס המדרש. שוב, מה זה לשון על ימנע עצמו מבייס המדרש? לא ימנע שהוא אחס מלילך, לא יפסיק מלמידוי, כל ביטוי. מה זה על ימנע עצמם בסמרת רשו האחס? כי בעצם התורה שייכת לנו, מקיפה אותנו, נמצאת איתנו. חז"ל אומרים, לא מי שמפיחו, מפי זרעכו, מפי זרע זרעכו, מייתו ועדוי לו. מי ששלושה דורות היו אבוי סוף תלמיד חכומים, ראו אחד את השני, אומרים תויס וסע שלושה דורות, אז התורה לא פוסקת מזר, התורה מחזרת על אכסניה שלו. והספורים שואלים כבר, לכולנו היה בני אבות, עברו עם יצחק ויענקה, והיו שלושה אבות, שהגמור אומרת לו, פורשו ישיבה מהם, זוק מיושב וישיבה, עברו עם יצחק ויענקה, אז בעצם לכולנו יש את ההבטחה הזאת, אז מה, רק מתרצים, תורה מחזר את הלחסני שלו, באמת, נכון, מקיפה אותנו התורה, היא מעוניינת להיקלט אצלנו, יש לנו שייכות אליה מכוח האובס, אבל אנחנו צריכים לראות להכניס אותה, לפתוח לה את הדלת, לקבל אותה. אז זה הלושן של חז"ל, על ימנע אודם עצמו בייס המדרש. בייס המדרש התורה, רוצים להיכנס, רוצים לבוא אליך, אתה אל תמנע את עצמך, אל תסגור את הדלת מבעדם. מגיל הסריס, כידוע, נכתבה בשביל הייחוס של דוד המלך, לדעת שזה ייחוס טהור וגירות קלחוסו של רות. והפסוקים האחרונים במגיל אומרים את הייחוס, ואילת אולדס פורץ, פורץ אולדס חצרון, חצרון אולדס רום, מפורט, עד אוי וייד, ישי, דוד. לפני זה קצוב פסוק שנולד הבן לרות, מבועז ורות שנולד הבן, ותקרנו לו השכיינויס אוי וייד, היא אבי ישי אבי דוד. מה צריכים פה להזכיר? נולד ילד, השכנות קראו לו בשם, המפורשים מסבירים למה השכנות, הבועז נפטר, כבר לא היה חי, למה השכנות קראו בשם? אוי וייד. אחר כך יהיה כתוב את הייחוס. למה עוד הפעם, פסוק הסמוך כתוב, אוי וייד אבי ישי אבי דוד. אומר רבך בפירוש שלו למגיל הסריס, ספר מיישים נפש חיבר רבך, פירוש של מגיל הסריס, באו להגיד, זה לא סתם דוד המלך, היה פה שלושה דורות
שראו אחד את השני, ויש פה את ההבטחה של כל שהיא תמת חוכם, מבנוי תמת חוכם, מבן בנוי תמת חוכם, מהתורי פסקס מזרוי. אז יש את זה, כמו שאמרנו, לכלל ישראל, מעברו מיצחק ויענקב, אבל זה תמיד טוב לחזק עם עוד חיזוק ועוד כוח. אז זה הפסוק במיוחד הדגיש, פה היה שלושה דורות שראו אחד את השני, וקוים בהם, אז מילא דוד כבר נולד, מזרע דוד והלאה, היה את ההבטחה של למי שמפיחו מפיזרחו, מפיזרע זרחו. רק צריך לזכור את הוורט מה שאבא זכרונו לברכה פעם אמר. נכנס אליו ילד, ולפני לקבל ברכה, לפני הבר מצווה. והוא בן גדולים מחכמי המזרח, השלשלת של תמיד חכומים הייתה שמה. אז אבא אמר לו, תדע לך, יש לך את ההבטחה של כל שהיא תמיד חוכם, אין תורר פסקס מזרוי. אבי הילד היה שם גם כן, אז אבי הילד אמר לו, נו, אז אם כך גם אני בכלל ההבטחה, כי זה שרשרת של הרבה דורות, כבר לפניי היו שלושה דורות תמיד החכומים. אז אבא אמר לו, אבא זכרונו לברכה, כל אחד צריך לראות בעצמו כאילו הוא הראשון לשלשלת. כתוב על תקרה רב שלום בונאיך, על תקרה בונאיך אלו בוינאיך, כל אחד צריך לראות עצמו, לא שהוא הבן לשלשלת של תמיד החכומים ויש לו כבר את ההבטחה, הוא צריך בעצמו לבנות לדור הבא. הגמור אומרת שראו זקן נוטע אילן חרוב, הוא כבר לא יספיק ליהנות מזה. שאלו אותו, למה אתה נוטע? המלך שאל אותו. אז הוא אמר, אני באתי לעולם, והיה, נטעו הזקנים, הסבות שלי נטעו אילנות, אז אני נוטע לנכדים שלי כמו שנטעו לי. אם זה אנשים מבינים על חי ישוע, על העולם הזה, בוודאי בוודאי על רוחני, אז כל אחד צריך להבין, אמנם יש אברום יצחק ויענקב, אבל כמה שמוסיפים, כמה שמחזקים את החוליות בשרשרת, וכל אחד צריך לראות, אל תיק ריבונייך, אל תסתמך על זה, אמר אבא זכרונו לברכה, שאתה הדור הרביעי והחמישי לאלה שהיו תמיד חכומים. אלו בואי נוח, תבנה אתה בעצמך, כמו שכתוב בפסוק, איש רויש לבי סבוי סובי, הוא צריך להיות הראשון, כאילו הוא מתחיל מחדש, וממילא הוא משפיע. הבנים, ילד קטן, עומד בפתח של בייסמדרש, אומרים לו, תדע לך, יש לך קרדיט, יש לך אשראי, התורר מחזר את הלחסני שלו, אבל ברור שצריך להשקיע. אני הבאתי רמז מהגמרה גם. לא כתוב בגמרה, כל שהיא ואוביב, ואבי אוביב תמיד החכומים, אז שיבה אין תורר פסקס מזרו, לא כך כתוב, כתוב, כל שהיא ובנוי ובן בנוי. כל אחד צריך לראות את עצמי, אני צריך לדאוג וצריך לחנך את הבן ואת... כל אחד, תויר איזה שרשרת שמעבירים אותה, מוישה קיבל תויר מסינה למרדו מפרגובס בשבת, ומוסרו ומוסרים את זה, והדורות מעבירים את זה הלאה. על ימנה עצמם בסמדרש, אני שמעתי פעם בשם הרב אלישיב, הוא שאל, כתוב, שמתו חלקיים עם יושב בסמדרש, ולא שמתו חלקיים עם יושב קרונס. קרונס כתוב בלושן רבים, יושבי קרנות. בסמדרש כתוב לשון יחיד. היה מקום שיהיה כתוב, שמתו חלקיים עם יושב בוטה מדרושס, כל אחד במקומו, בבית מדרשו, ולא שמתו חלקיים עם יושב קרונס. אז רב אלישב תרץ, היוי אומר, תירוץ לפי האורח החיים שלו. מי שלומד בבייסמדרש מרוצה במקום, מרוצה בפינה שלו, באיזו סנושים שם שהוא לומד כל ימיו 70 שנה. הוא לומד בבייסמדרש אחד, הוא לא מחפש להחניף אותו. מיושב קרונס אתמול עניין הקרן הזאת, מחר החדשות בקרן אחרת. מחרתיים יהיה מקום שלישי, אז הם לא קובעים במקום אחד, הם צריכים לחפש בכל מקום מה מעניין ומה חדש. אז בייסמדרש ובייסמדרש אחד. אבל אני חשבתי אפשר היה לתרץ באופן אחר, באופן... עם משמעות אחרת ליושב בסמדרש. יש וורט, הוא כתוב בספר, קצת חריף להגיד את זה על דוד המלך ולבשולם, נגיד את זה על עצמנו, לא חלילה, הוא אומר את זה על הפסוק בתהילים. דוד המלך אומר, חישבתי דרוכי והושיבו רגלי לדסיכו. אומר המדרש, מה זה הושיבו רגלי לדסיכו? חשבתי דרוך אלה, דוד המלך אומר, היה לי תוכניות, אני צריך ללכת לפה, הוא מלך, צריך ללכת לפה, צריך ללכת לשם, יש כל מיני עניינים שמלך צריך להסדיר, להיות נוכח בהם, ללכת אליהם.
הוא שיבור רק לסייכו, אני מוצא את עצמי אוטומטי, כהרגלי, באופן מובנה, אני הולך לבית המדרש, זה כבר מובנה בי, הוא שיבור רק לסייכו. אז הוא מסביר, וזה לא דובד, זה מתאים להגיד עלינו שאנחנו אומרים תהילים. חשבתי דרוך, האדם רוצה לפעמים ללכת למקומות אחרים, אז לא מדבר על מקומות אולי לא ראויים או לא זה. והוא שיבור רק לסייכו, האדם צריך לזכור לעצמו, אני שייך לבית המדרש, אני בעצם מהול חי בית המדרש, איך מתאים לי ללכת למקום ההוא? אז אולי כן איסור, אולי לא איסור המקום ההוא, אולי זה מקום שלא ראוי, אולי זה מקום שמבטל זמן. אפילו אם אני הולך לשם, אני צריך לזכור איך אני הולך לשם, איך אני מתנהג לשם. חישבתי דרור חי ללכת למקומות האלה, ושיבו רק לילד הסייכו. אני זוכר בעצם שאני שייך לאלה שהולכים לבית המדרש, אז גם כשאני לא נמצא שם, אני זוכר בעצם למה אני שייך. אני חשבתי בזה להסביר את המשנה. המשנה אומרת, בובס, ארבע מידס ברוך הבית המדרש. יש הוילך ואויסה, יש אויסה ואיינו הוילך, יש הוילך לבית המדרש ואיינו אויסה, הוא לא לומד. שואלים המפורשים, הוא הולך לבית המדרש והוא לא לומד, אז מה, נגיד, הוא לא מפריע לאחרים, אבל מה יש ממנו? למה בכלל הוא נחשב בקטגוריה של הולך לבית המדרש? אבל לפי הוורט הזה, מובן מאוד. הוא הולך לבית המדרש, קודם כל הוא מבין, הוא יודע, הוא שייך לשם, זה המקום שלו, שם החיות שלו. אז הוא עכשיו, אין אויסה, הוא לא יכול ללמוד לסיבה מהסיבות, אבל הוא בעצם משתייך לשם, הוא שייך לשם. ובמילים אחרות, חזל מתארים את האובס, עברו מיצחק ויענקב, שהם היו בישיב, אז כתוב ככה, ממים של אבוסייני, לא יפרשו ישיבו מהם. עברו הם זוקם יושב ישיבה, יצחק זוקם יושב ישיבה, יענקב זוקם יושב ישיבה. מה זה לא יפרשו ישיבה מהם? הישיבה זה מקום קבוע. הבן אדם הולך מהישיבה, ממים, לא יפרשו ישיבה. מה זה לא יפרשו ישיבה מהם? אז בפשיטו מסבירים שהם נסו ממקום למקום, כל מקום שהם היו, הם יסתו ישיבה חדשה, לא היה מצב שהם יהיו בלי ישיבה. אבל בכל זאת, הלשון לא פיר שישיבה מהם הכוונה, הישיבה הייתה בתוך תוכם, במהות שלהם. איפה שהם הלכו, מי ששייך לישיב ומי ששייך לבית המדרש, גם כשהוא יוצא, הישיב, הוא לא יוצא ממנה אף פעם, הישיב היא בו, היא מופנמת בו. דברי תורה נבלויים בדומוי, היא חלק ממנו. אז על ים נעודם עצמו מבית המדרש, לא מבוטם את דרושס, מבית המדרש, מההרגשה הפנימית שאני הוא, הוא בפנים, יש לו בית המדרש, הוא בפנים חלק מהבית המדרש, שהוא ילך תמיד עם ההרגשה שהוא עצמו בית המדרש, שהוא חלק מהבית המדרש. זה ישפיע על ההתנהגות שלו, זה ישפיע על הרצון שלו לחזור כמה יותר מהר מהדברים שמפריעים ולרוץ לבית המדרש. וזו הרגשה אמיתית של תוירה, מה שצריך לחפש כל אחד בדרכוי ובמקוי מוי. הגמור אומרת בשבס, והיסיית צבי בתחת תיסוהור, מלמד שקפה עליהם הקודש ברוך היא הר כגיגיס. אז יש קודם כל את השאלה, מה שכולם שואלים, טויספס וכל המפורשים, בעצם הם היו מוכנים לקבל תוירה, מה היה צריך כפייה? אני חשבתי לתרץ, לפי יסוד שהמהר"ל אומר. המהר"ל אומר בעצם, גר שנסגייר כקודש שנוי לדומה. כל גר שמתגייר לכלל ישראל, אין לו קרובים. גם אם ההורים שלו, האחים שלו, התגיירו איתו, אין לו קשר, הוא חדש. מכאן והילך, הוא וזרעו הם ייחוס. אין לו קשר קרבתי לאחרים. שואל המהר"ל, זאת אומרת, מסביר, כלל ישראל, במתן תורה גם היו גיירים. כל הלכס גיירס, בגמור יבומס, נלמדת מההתנהגות של היהודים לפני מתן תורה. אם כך, היה צריך להיות שאין קרבה משפחתית. בכל זאת כתוב, בפרשה של השבוע, בורך למשפחו יסוב, ונאסרו ארייס, נישואים משפחתיים עליהם, אחרי מתן תוירה. למה לא אומרים גר שנסגר הקודן שלא ילדומה? אומר המהר"ל, בגיר אריה, פרשס ואיגש, רק מי שמתגייר ברצון, הוא מנתק את הקשרים שלו למה שהוא היה שייך, הוא בריאה חדשה.
גר שנזכר כגות נשנו לדומה. מי שמתגייר בכפייה, ובדרך כלל בגירות, תן את זה, גירות באוינס לא תהיה גירות, לכאורה. אבל היהודים בקבולסטור היו גרים בכפייה, עקוף עליהם ארכי גיגיס. ממילא אומר המהר"ל, אין אצלהם את המושג של גר שנזכר כגות נשנו לדומה, ונשאר הקשר המשפחתי, כל אחד למישהו היה קשור, בן ואח ואב ואחות, כל הקשרים נשארו. חשבתי, לפי זה מובן, למה קוף עליהם ארכי גיגיס? הרי כל מי שהיא ובנוי ובן בנוי תמיד החכומים, אין תואר פסקס מזרוי, תואר מחזר הסלחסני שלו. ומי לנו גדול מהאובה, סבו מיסוק ויאנקף, כולם סמוכים על שולחנם, שהם היו שלושה דורות שראו זה את זה, ולמדו ולפיר שישיבה מהם, אם כלל ישראל היה מתגייר במתן תוירה מתוך ההסכמה, מתוך הרצון, מי שמתגייר מרצון כקודן שנוי לדומה. כבר לא היה לו כאילו את השייכות לאובס, היה נקרא יצירה חדשה, כבר לא היה, בלי להיכנס למחלוקת עם האובס, היה להם דין בני נויך, דין בני ישראל, אבל הגירות של היהודים הייתה הופכת אותם למשפחה חדשה, בלי קשר משפחתי. ואת זה רצו לשמור, אז עשו, כן, אתם רוצים, אבל הגירות תהיה גירות באוינס בהכרחה, ואז לא תאבדו את הקשר, אז הקשר יישאר תמידי, ההבטחה האלוקית, קדוש ברוך אומר, אני אורי ודובו, ממשיך, ממשיכה. אומרת הגמור, קוף עליהם הרקי גיגיס, אומר רבי אחא בר יענקא, מכאן מוידו רבי לא רייסא, מפה יש לנו תירוץ טוב, ישאלו למה לא מקיימים את התוירה, לא קיבלנו, קיבלנו באונס, קוף עליהם ארכי גיגיס. הוא מראה, באף על פי כן, אל תחשבו שלא קיבלנו. הוא דרכי בלי, הוא במאי חשווירוש. בפורים היה נס, היה גזירת השמדה על כלל ישראל, מהאהבה של הנס, קימי וקיבלי עליהם ועל זרום, לא רק את המגילה, את כל התוירה. אז למעשה, מפירים ואילך אנחנו מחויבים בתוירה. יש פה שאלה. מה בא רבי אחא בר יענקא להגיד? מוידו רבי לא רייסא, איפה? הוא בא לדבר בעולם הזה? הוא בא לתת תירוץ למה אפשר לא לקיים את התורה? לא מסתבר. מה גם שהוא לא חולק על רבי, לא כתוב רבי אומר. הוא מסכים למה שרבי אומר, רובה לפי גרסה אחרת, שבימי אחשוויירוש כבר קיבלו את התורה. אז בימיו הם כבר נפקימין, אז מה הוא בא לבטא? אז פה בעולם חייבים לשמור תורה ומצווס. לא מסתבר שרבי אחא בר יענקא בא לתת תירוץ, בא לתת פרצה להתחמק מקיום תורה ומצווה חלילה. אלא מה? בוא למהבה, שאדם יעמוד לדין. אומרים שאדם שוכח את השם שלו כשהוא עולה לא למהבה, צריכים סגולה לזכור את השם. את הלוחס אולי הוא גם ישכח, אני יודע אם הוא יזכור, תלמידו ביודוי, ובאיזה של מה לא יודע את זה, מה צריכים להגיד? למי אומרים את זה? יש עוד שאלה. רב רוטנברג אומר, מה שאדם עושה בכפייה, באוינס, לא קיים, אין לזה תוקף. אנסו אדם למכור, לקנות, להתחייב, אין לזה תוקף. אבל אם אדם לא אימו עליו במעשה, ממש עמדו עם החרב על הצוואר, היה סיכון ממשי של הריגה, ובאילוץ הזה הוא מכר משהו, התחייב למשהו, זה קיים. למה? כי רצון החיים של בן אדם כל כך חזק שהוא מוכן לתת ורק לברוח מהדבר הזה. היסוד באמת איזה מין סיטואציה שהכריחו אותו, אבל האוינס מיסה הוא כל כך חזק, אז אדם אומר לעצמו, כסף בא, כסף הולך, נכס בא, נכס הולך, אבל את החיים צריך להציל. הרצון החיים הוא כל כך חזק שזה גומר דעתו, זה גובר על החלק אוינס שבדעתו. אם מכריחים אותו בדברים אחרים או רק מאיימים עליו, לא ב... סיכון ממשי, אז אדם עושה באילוץ, אבל הוא מבין, הוא כל הזמן בהרגשה של אילוץ, אז המחירה לא מחירה, התחייבות לא התחייבות, הקבלה לא קבלה. אבל כשהאיום המיטה הוא מוחש, ממשי, אז ואדם קיבל על עצמו משהו, אז יש לזה תוקף למה שהוא עשה. כך כתוב מרם רוטנברג. שואל המשנה למלך, פרק יד מלכס מחירה, אם כך, מה כתוב בגמורה, מודו הרבה לא רייסה. הבא אחר ביאנק ואומר, שיש תירוץ למי שלא קיים את התוירה,
הוא היה אנוס, היה הר על הראש, וכזה, מרם רותם אומר, כזה אי ומיסה, גם הקבלה היא קבלה, אוינס לא נחשב לאוינס שמבטל את הרצון של הבן אדם. אני חשבתי להסביר, לקבל תוירה זה לא כמו דברים אחרים שאדם עושה באוינס, מוכר, נותן, נותן את כל הרכוש שלו, נותן שדה, נותן בית, מתחייב. מי שמקבל תוירה, אודם קיומס בואי, אלא נטוירה מתקיימס משמיימס עצמו ליו. כמו שחזון איש מסביר, הוא חי אחרת. זה לחיות אחרת. אז אין לבן אדם את ההרגשה, אני אתן את הכל להישאר עם החיים. אומרים לו, לא, אתה לא נשאר עם החיים, אתה משתנה. אתה לא אותו בן אדם. כל החיים שלך, אתה צריך לחיות. זה היה המושג של קבולס תוירה, עם צורה אחרת, עם תפנית אחרת, חיים אחרים. זה קבלה מאוד כבדה, זה קבלה מאוד רצינית. זה לא כמו שאדם אומר, אני אתן כל דבר, אבטר על כל דבר, אבל אשאר עם החיים. את החיים באים פה לקחת לו, את החיים הפשוטים, הגשמיים, החיים שהנפש מבחוץ רוצה אותם, ואומרים לו משהו אחר, אתה צריך לחיות אחרת. זה כבר כן עכשיו אוינס. עכשיו מובן למה רבי אחא בן יעקב אמר את זה. רבי יעקב בא להשמיע לנו, מוידו רבי לאורייסה, תדעו כמה הקבלה של התוירה גדולה, עד שאפילו אוינס מיסה, שבדרך כלל נחשב אוינס שכל מה שמקבלים עליו, מקבלים ממחמתו, קיים, אבל לא הקבלה של התוירה. התוירה זה סיפור אחר. התוירה זה גם עניין של לתת את החיים, לוותר על תענוגות החיים, על זרימת החיים, על מה, איך שאנשים אחרים חיים, על מה שהעולם הזה מציע. הוא התכוון בעיקר להגיד לנו את הגודל של הקבלה שקיבלנו, לא לפתור אותנו ממנה. בטח שאנחנו חייבים. בלאו הכי קיבלנו ממה היה חשבי ראש. הוא בא רק להגיד לנו, תדעו כמה מחייבת קבולת התורה, כמה היא גדולה, שבעצם, אם היינו נשארים באוינס, אז האוינס היה מקלקל את הקבלה של התורה. קיבלו ברצון, וקיבלו אחר כך ממה היה חשבי ראש. הוא בא להגיד לנו, תדעו כמה גודל התורה, כמה חוזק התוקף של הקבלה שלה. השם יעזור שנוכל להכניס באמת אחרי שביעס לחיים שלנו את ההרגשה האמיתית של תוירה ודווייקס בתוירה, ותוירה עם הפנימיות שנכנסת לבן אדם, לא חלילה כמו שכתוב בפסוק, לרוש אומר אלוקים, מה לכו לספר חיקו? אתה רק מספר, אני מספר אדם מוציא החוצה, אדם לא מספר סיפורים פנימה, לספר מספרים לאחרים, אתה מספר, אתה לא מכניס לעצמך את התוירה, מה לכו לספר חיקו? ותיסו בריסי, אתה מדבר על הדברי תוירה? עליי פיחו, זה על מהשפה ולחוץ. איפה הלב? תוירה זה דבר שצריך להיכנס לבן אדם. אמרנו קודם, עליים נעצמו באיזה מדרש, הבן אדם בעצמו הוא באיזה מדרש. הוא בעצמו, הלב שלו, הנפש שלו, היא משכן לתוירה. שם הוא צריך להיות, שם הוא צריך להיות שייך לתוירה. שנוכל באמת להתנהג כראוי, כמו שצריך להיות, כמו הולכה באיזה מדרש, ואנחנו שייכים להולכה באיזה מדרש. האובס ואחר כך דורות השקיעו על תוירה ועמלו על תוירה, שאנחנו נהיה חוליה ראויה בשרשרת של ההמשך של העם היהודי שמחזיק את התוירה.